כן, ספר לי על זה שהבדלים זה בריא ויפה. רק רזה זה יפה. רזה זה יפה. ומה לעשות שאני בריאה מדי, מלאה מדי, נשית מדי, ולא יעזור לי כלום. זה מכוער וזהו. כולם כבר הספיקו להסביר לי את זה. כל הפרסומות, כל הדוגמניות, כל המורות בבית ספר, כל החברות, עלק חברות. לצחוק על אחרות הן יודעות, אבל שיסתכלו לתוך הנשמה שלהן שצועקת בדיוק כמוני. טוב, נו, הבנתי. כולנו צריכות להיות מידה אחת, כמו חיילות, כמו משוכפלות. בעצם כמו חיילים, כמו בנים, רזים עם שרירים. אסור להיות נשיות, מלאות, בריאות. אסור לתפוס יותר מדי מקום. יאללה, להצטמק. בסדר, הבנתי. למדתי מצוין לשנוא את עצמי. במיוחד אחרי אוכל, לקלל את עצמי, המגעילה. מה את אוכלת בכלל? איזה זכות יש לך? סתכלי עלייך. אבל זה רק גרם לי לאכול עוד יותר, ולקלל עוד יותר. יא פרה, דובה, יאללה לספור, כל היום לספור קלוריות. עד שאין מקום בראש לשום דבר אחר. יאללה, לקפוץ, לשרוף, לרוץ, אחרי כל ארוחה. אבל גם זה לא עזר. עד שהבנתי, יו, איזה סתומה. איך לקח לי כל כך הרבה זמן להבין? ככה שרק בגיל 10 התחלתי להקיא. מה, לא שמעתי את אמא שלי עושה את זה? לא שמעתי בנות מדברות? לא קראתי על זה? טוב, בהתחלה לא ידעתי בדיוק איך מקיאים. אז מזל שיש אינטרנט. ושם הסבירו לי ועודדו אותי שלא לוותר. ומאז ועד היום סוף סוף יש פתרון. זוללים ומקיאים. בסדר, אז השיניים שלי נרכבות, השיער והציפורניים וכל הבפנוך שורף לי מחומצה, אבל פתאום התחילו מחמאות, איזה יופי, איך רזית, ממש יפה לך, עוד קצת ותהי דוגמנית. פתאום נפסק הניגון הזה, אתם יודעים שכולם היו יורים לעברי, כשהייתי מלאה, זה לא בריא, זה לא בריא. כאילו זה, מה זה בריא להקיא? לספור קלוריות, לבלוע כדורים משלשלים ולשנוא את עצמי. אני סך הכל בחורה צעירה. אני בתך, אחותך. אני חלק ממך. אני אתה, אתה אני. אל תשכח אותי.